לרוב אנחנו רוצים להתברג למקום הראשון בדירוגים של ה-OECD, אבל בדירוג שהתפרסם היום, המקום הראשון שישראל זכתה בו הוא תעודת עניות אחת גדולה. דוח התעסוקה השנתי מראה שפערי השכר כאן ממשיכים להתרחב, והם הגבוהים ביותר מכל המדינות שנמדדו. בואו תראו את המספרים. העובדים המשתייכים לעשירון העליון בישראל הסתכרו יותר מפי שבעה מאלו המשתייכים לעשירון התחתון. הנתון הזה רחוק במידה ניכרת מהמדינה הבאה בתור בדירוג, ארצות הברית, שבה הפער הוא פי חמישה. ממוצע ה-OECD עומד על פחות מחצי מפער ההכנסות בישראל. אז איך זה נראה בתלוש השכר? לפי הלמ"ס, בעשירון העליון מרוויחים בממוצע יותר מ-30,000 שקלים, ובתחתון פחות מ-5,000. ובכלל, אנחנו מרוויחים כאן פחות. השכר השנתי בישראל, כ-128,000 שקלים בשנה, נמוך בהרבה מהממוצע ב-OECD, שעומד על כ-164,000 שקלים. השכר הגבוה ביותר נרשם בשוויץ, באיסלנד ובארצות הברית, יותר מ-200,000 שקלים בשנה. ולא רק שאנחנו מרוויחים פחות, אנחנו גם, כמובן, עובדים יותר, כמעט 1,900 שעות בשנה, לעומת ממוצע של 1,759 ב-OECD. טוב, אולי נתנחם בזה שמצבנו טוב ביחס למקסיקו, קוסטה ריקה וקוריאה, שם עובדים יותר מ-2,000 שעות בשנה, אבל הרי זה לא ממש מנחם. טוב, גם לא היינו צריכים את הדוח הזה כדי באמת לדעת מחיי היום-יום שאנחנו עובדים הרבה וקשה ולא מרוויחים מספיק, ועדיין כשהפערים מדהימים כל כך ורק מעמיקים, הגיע הזמן שמקבלי ההחלטות יעשו יותר כדי לשנות את המגמה הזו.